לבקש מכולם לקום? למה לעשות להם את זה? אתם כאילו חרמות אש? מסיבה לפנים? אני רוצה מסיבה, איך אתה? שמתם כסה נראה לי, לא? או מה קרה? מה אתה אומר? מה קרה? מה קרה? אוקיי, אנחנו יכולים לשנות פה סדרי עולם, כן? אנחנו יכולים לשנות פה דברים. אז השיר הבא שאני הולכת לעשות עם הקורט קובן שלי פה, כזה דבר, לגמרי, זה הקורט קובן שלי, שיבדל לחיים ארוכים. זה שיר שכתבתי בעקבות גל ההטרדות המיניות, שעדיין הגל הזה לא מפסיק לצערי הרב, וזה הדבר היחידי ש... יכולתי לעשות בתור זמרת, יוצרת, כותבת, לכתוב את אותן מילים של אותן בנות מקסימות שלפעמים לא היה להן כוח או אומץ לדבר, אז אני רציתי לדבר את מה שהן רצו לדבר. השיר הזה נקרא מה קרה, וזה שיר שלצערי הרב הוא רלוונטי מאוד כל יום, בכל יום שעובר, בכל מקום בעולם. אז אנחנו מקווה שאותם גברים לא נשאר אותי, שיחיו, שילמדו, ואנחנו מחכות עם הסכינים. זה מה שיש לי להגיד, שהדמיון שלכם יעוף לכל מיני מקומות. השיר הזה נקרא רק הראיות המתייתי. מפקד והנגד והקצין